טוב לכל המאזינים, ברוכים הבאים אל העולם הגועש כאן בסלמו. אתם בדיוק מצטרפים אלינו כשזוהר, סולן הלהקה בלונדיני, עולה לבמה. הוא פורץ במהירות אל המיקרופון, איזה תנועה, איזה פלאסה. רגליו המסוכסות מזגישות את מוצאו הסלאק. חותם מימין שותף פה למופע אקסטרווגנטי, עולה עם גיטרה, תופים וקריאה תורנית בו זמנית. איזה מופע. זוהר מטה לשמאל ופותח פיו. האזינו לפנימים. אתה לא כל כך רגוע, מעיפות מבט, אתה חי בשעשוע, חבר ליום שבת, נמצא בקשר עם הרבות של אנשים, כל הזמן בקושר אובססיבי לנשים, אתה סוגר לחושך, ואת כולם מרשים, עוד אהוב את עצמך חדשי, החיים מהיר, תקוק מאוד מאוד אוויר, כדי להרגיש יותר טוב פעיל. בצורה כפרית מתלבש על בחורה שברירית והכי גרוע שקוראים לה אורית יש לה קעקוע של מגן דוד היא כל הזמן למעלה מחכה למעלית רוצה להמשיך הלאה להיות יותר אברירית אותי. את מצליחה להגניב אותי את מחשמלת לי את העצמות זרי לך, אני לא אידיוט לפעמים אני גם בוער לפעמים אני בוהה את בכלל לא יצור אומלל החילוך שלך לא רע בכלל ואין לך סיבה להיות מתזכרת כי לפעמים אני מחפש לי כיף